אני מבקש רק להחזיק ראש, אפילו שבהתחלה סך הכל אני אסביר את הגמרא וזה נראה פשוט, אבל צריך את זה אפילו בשביל דבר קטן בסוף, זה מאוד נצרך, כן? למדנו בגמרא. מבוי שצידו אחד ארוך וצידו אחד קצר, פחות מארבע אמות עם האורך של הכותל הארוך. הוא עודף על הכותל הקצר, שומע דמי? הוא עודף על הכותל הקצר פחות מארבע אמות, כן? מניח את הקורה באלכסון, מניח את הקורה באלכסון. הוא יכול להניח את הקורה של המבוי באלכסון. אבל אם זה היה ארבע אמות, אינו מניח את הקורה, אלא כנגד הקצר, נכון? ככה סובר רב כהנה. רבא אמר, אחד זה ואחד זה אינו מניח את הקורה אלא כנגד הקצר. כן? לא משנה אם זה יותר מארבע אמות, לא משנה אם זה פחות מארבע אמות, אינו מניח את הקורה אלא כנגד הקצר, לא באלכסון, אלא ביושר. כן? אומר לך רבא, ואם אתה מדידי ואם אתה מדידו, אני אגיד לך את הטעם שלי ואת הטעם שלו. אם אתה מדידי קורה טעם המים משום הקר, ובאלכסון לא הווי הקר. כן? מה זה הקר? זה הטעם שלי. הטעם שלי שכיוון שבמשולש הזה שעודף, אפילו שזה פחות מארבע אמות, האורך של הקיר הארוך הוא פחות מארבע אמות, שזה שיעור מבוי, אפילו אחי, כן? מי שיטלטל שמה, מה קורה? אפילו שיש לך קורה, ומשמע שמעיקר הדין זה מועיל, כן? אבל כיוון שמי שיטלטל שם יבוא לטעות ברשות הרבים, כמו שמביא רש"י. רש"י מביא אחר כך ברבה שהרואה בני בבוי נמשכים ומשתמשים ברשות הרבים חוץ מכנגד כותל הקצר, אומר מותר להשתמש ברשות הרבים, נכון? אז כיוון שיבואו לטעות, לכן רק ביושר, אבל לא באלכסון. ואם אתה מדידי קורא את המים משום הקר, הוא באלכסון לא אבי הקר. כן? ואם הטעם הדידו? כן. ואם הטעם הדידו, קורה משום מים, משום מחיצה. רגע, מה שהסברתי לכם עכשיו זה הרש"י. כן? ואם הטעם הדידו, קורה משום מים, משום מחיצה. ובאלכסון אני הווה מחיצה. כן? אז הגמרא תולה את זה במחלוקת אם קורה זה משום הקר או משום מחיצה. אם זה משום מחיצה, אז מה אכפת לי? הקורה יורדת ויש לך מחיצה, ואז יש לך קיר שלישי, רביעי, לא משנה, גם במשולש. אז זה סותם אותו. מועיל. ואם אתה מדיד, ואם אתה מדידי, אני רבה, אני אגיד לך למה אסור, כי אני סובר שקורה משום הקר, נכון? וכיוון שקורה משום הקר, אז יבואו לטעות ברשות הרבים. פשוט? כן. אומר השולחן ערוך. סימן שסג, סעיף למד. מבוי. סתם משהו כזה. אם הכותל יותר ארוך מ-400, אז בוודאי, גם לרב כהנא זה לא טוב. זה לא טוב, נכון? עכשיו, אם אני שם את זה בפחות מ-400, הכותל יותר ארוך, אבל אני רוצה לשים את האלכסון בפחות מ-400. אז זה מועיל. זה יהיה טוב? כן. מעניין, כי פה יכול להיות... פה מה הבעיה? יכול להיות שאין הקיר בכלל. לא, אבל הוא סובר משום מחיצה. רק אם זה יותר מ-400... ולמה דאמר שאוסר? כי זה שיעור מבוי. יותר מ-400, למה? לפי רב כהנא. כי כיוון שיש כבר שיעור מבוי, ואין שם שלוש כתלים שמקיפים, אז אפילו שזה משום מחיצה, אבל זה לא מועיל. כן? מובן? מה? רק קראנו את הגמרא, יש איזה בעיה? אומר השולחן ערוך, מבוי שצידו אחד ארוך. מה אתם תמיד מדברים? מה? נו, איזה פרק. מבוי שצידו אחד ארוך ואחד קצר, אפילו אין צד הארוך עודף על הקצר, ארבע אמות, אינו מניח הקורה אלא כנגד הקצר, נכון? אבל אם ירצה, הרי כמו מי הוא פוסק?
הוא פוסק כמו רבי, נכון? שאפילו אם הארוך הוא פחות מ-400, בכל זאת אינו מניח אלא כנגד הקצר. אבל אם ירצה יעשה שם צורת פתח באלכסון, כן? צורת הפתח כן מועיל. למה? כי צורת הפתח זה נעשה כמו שסתום, אז זה כאילו משום מחיצה. בתוך המבוי יכול להניח הקורא באלכסון, הוא משתמש בקצר כנגד הקצר, ובארוך כנגד הארוך. אם בתוך המבוי שיש קטלים מכל הכיוונים, שם הוא רוצה בתוך המבוי לשים אותו באלכסון, כן? אז בפנים אין בעיה, אתה יכול להשתמש בקצר כנגד הקצר, בארוך כנגד הארוך. למה? כי מול הארוך יש עדיין קיר פה, אז לא אכפת לי על האלכסון הזה, לא יבואו לטעות עם רשום הרבי. נכון? הבנת? כן, אבל למה מחוץ לקצר לא? מה? זה בתוך המבוי הרי. לא משנה, אבל למבוי צריך תיקון של לחי הקורה. הוא שם את הקורה רק אחורה. לא יותר מ-10, הוא שם אותו פנימה. אז מה, מה הבעיה? אז אתה יכול להשתמש רק מהקורה פנימה, אתה לא יכול מחוץ לקורה. כי מחוץ לקורה לא תיקנת את המבוי בקורה. תיקון, אין תיקון סוף סוף. אין תיקון שם. שם הבעיה אחרת, של ברית העין. זה כמו מבוי בלי קורה. בחלק, בחצי החיצוני, נכון? כן, כן. אומר המשנה ברורה. ואני בכוונה אומר לכם את הדברים הפשוטים, כי תכף כשנצטרך להיכנס לעניינים, אז צריך לדעת הכל ברור. אז לכם חזרה קצרה. אומר המשנה ברורה, שציטו אחד ארוך, ונמשך כותלו לרשות הרבים יותר מכותל השני. אפילו אין צעד 400, הוא הדין אפילו פחות מזה. גם כן אין מניח, אלא כנגד הקצר, דווקא ולא באלכסון, נכון? לא משנה אם זה פחות מ-400, ג', ב', לא משנה. גם כן הוא צריך להניח ישר. והטעם דקורה משום הקר עשויה, כמו רובד. כדי דלוליטי למחלף ברשות הרבים. זה הוא הביא את הטעם של רשי, נכון? ובאלכסון ראה בהקר. והיינו דמייניחו באלכסון והשתמש בצד הארוך, נגד הארוך, שאין דופן כנגדו, נכון? אם הוא ישתמש באלכסון בצד הארוך, מולו אין דופן, נכון? איתמר. מולו אין דופן. והרואה יאמר שמותר להשתמש ברשות הרבים, לפי שאין אותו עודף דומה שיהיה מן המבוי. וזהו הטעם להתיר אחר כך בשולחן ערוך להניח קורה בתוך המבוי באלכסון. למה בתוך המבוי באלכסון כן מותר לך להניח? נכון שמותר לך להשתמש רק עד הקורה, אבל מותר לך להשתמש גם בצד הארוך שלו. ולמה? ששם לא יבואו על ידי זה לטעות להתיר להשתמש ברשות הרבים, נכון? כי יש מולו כותל, פשוט. אומר הביאור הלכה, שציטו אחד ארוך וציטו אחד קצר, אפילו אין 400, עיין משנה ברורה שכתבנו דו הדין פחות מזה השיעור, כן? לא משנה כמה. וראיה מדאמור בגמרא במימר דרבה דבאלכסון לא הווה הקר, משמע, נכון? אפילו 2 ו-3 אמות. אחר כך הוא מביא מהירושלמי שג' אמות, לא משנה, בוא נדלג על זה. אמנם מסתימת הרמב״ם שסתם וכתב מבוי שצידו אחד ארוך וצידו אחד קצר, משמע דבכל גבנה אינו מניח אלא כנגד הקצר.